מה קורה? איפה היית אתמול? אני מכיר אותך? די, די, די עם השטויות האלה, טוב? מה אתה עצם ממני? תקשיב, אתה היית צריך להכין לי את העבודה בפיזיקה אתמול ולהגיש אותה, מה אתה לא זוכר? לא נראה שאת סתם תנצלי אותי ככה. תקשיב, אני יכולה לנצל אותך ולעשות מה שאני רוצה ואתה גם תאהב את זה, בסדר? אל תגיד לי מה לעשות. מה אתה מחפש? את הפלאפון שלך? אולי הוא שם על הדשא בתוך התיק. אולי תבדוק אם רשום שמה שאני כלבה ומגילה. אסור לי לשכוח. אסור לי לשכוח. אסור לי לשכוח.